בעזרת השם, נלמד היום תורה עין ב' בליקוטי מוהר"ן, חלק ראשון. ורבנו מתחיל את התורה בעניין היצר הרע. אומר לנו רבנו, לפעמים בא לאדם ערעור תשובה ונעשה באותו שעה איש כשר. ואחר כך רוצה לעשות עובדה, שבאשר שנתעורר ליבו לתשובה, אז הוא רוצה לעשות משהו עם זה, ומה הוא רוצה לעשות? כגון, רבנו נותן דוגמה, כגון שהוא רוצה לנסוע לצדיק. מתעורר הלב שלו, אז הוא רוצה לנסוע לצדיק. ואחר כך כשהוא נוסע, מתגבר עליו היצר הרע, והוא נופל מתשוקתו שהיה לו תחילה. ואחר כך כשבא לצדיק, מתגבר עליו היצר הרע עוד יותר, והוא מאבד את כל חשקו. וכל זה, רבנו אומר, אל יקשה בעיניך זאת, ואל יבעלוך רעיוניך על זה. כי דע שזה נמשך, מחמת כי בתחילה, כשבא לו ערעור תשובה, מחמת הטוב שהתעורר בתוכו, אזי על ידי מעשיו באותו שעה אימית את היצר הרע, ונתבטל היצר הרע שהיה לו. כי אימיתו בזה הערעור תשובה. אבל אחר כך שהוא רוצה לנסוע, מתגבר עליו היצר הרע, כי כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, ויש לו אותה יצר רע גדול ממה שהיה לו בתחילה. על כן, אם אינו מתחזק נגדו, אזי מתגבר עליו זה היצר הרע החדש ונופל מתשוקתו שהייתה לו תחילה, וצריך התגברות חדש ביותר כנגד היצר הרע החדש שבא לו כנן. הבנו מתחיל את התורה הזאת והוא מלמד אותנו למעשה יסוד מאוד גדול. הבנו אומר, לפעמים האדם זוכה לקבל התעוררות, התעוררות של תשובה, התעוררות שהוא רוצה להתחזק עכשיו בלימוד התורה, במצוות, בתפילה, בהתבודדות, הוא מרגיש בלב התעוררות מאוד גדולה. אומר, אבל אחר כך, לאחר מכן, תדע לך, אחרי ההתעוררות יש גם נפילה. וזה כלל גדול מאוד. מדוע? כי היצר הרע לא עוזב את האדם. הוא לא עוזב אותנו כל כך מהר. עד מתי זה? רבנו אומר, עד שיבוא משיח צדקנו. זאת הדרך. אנחנו, יש לנו התעוררות, יש לנו עלייה רוחנית, אנחנו פועלים עם זה, אבל צריך לדעת, שהיצר הרע לא עוזב אותנו. מדוע היצר הרע לא עוזב אותנו? הסיבה האמיתית היא כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא יעזוב אותנו. זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לצורך המלחמה הזאת. אם הקדוש ברוך הוא לא היה רוצה שיהיה לנו מלחמה עם היצר הרע, אז הוא היה בורא אותנו מלאכים. למלאכים יש נבראים, קדושים, טהורים, עליונים, שכל היום לומדים תורה, משבחים את הקדוש ברוך הוא, ואין להם יצר הרע. אז אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא גם אותנו היה בורא כמו המלאכים. אין לה בקדוש ברוך הוא בעיה. אנחנו רואים, רבנו אומר לנו יסוד מאוד גדול. זה שיש לנו יצר רע, זה עצמו רצונו של הקדוש ברוך הוא. ככה הקדוש ברוך הוא רוצה את המציאות שלנו. במלחמה תמידית. אבל רבנו אומר, ככל שאדם עולה ממדרגה למדרגה, צריך לדעת, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אז יש לו יצר רע יותר גדול. ואז לעולם אנחנו נמצאים בתוך המלחמה, שבינינו לבין היצר הרע, ובאמת, אומר אמנו, זה היסוד הראשון להבין נכון את המציאות שבה אנחנו חיים. שאדם לא מבין את זה, שבעצם יש נברא, הקדוש ברוך הוא ברא בריאה, בריאה שהמטרה שלה להקשות עלינו, והעבודה שלנו זה להתגבר כנגדה. אז קודם כל צריך לדעת, שאנחנו רואים שהיצר הרע מתגבר, לא ליפול בדעתנו, הוא עושה את התפקיד שלו, הוא נברא בשביל זה, ו... עוד נקודה אחת, לפעמים, ברוך השם, אנחנו מצליחים להתגבר עליו, ואדם קם בהתעוררות גדולה מאוד, ואז יש מחשבה, תשמע, ניצחנו את היצר הרע, ברוך השם, אנחנו במקום טוב, ניצחנו אותו. זהו, אנחנו הולכים, נפטרנו ממנו לעד הנצח נצחים. אומר רבנו, תדע לך, היצר הרע, אתה לא נפטרת ממנו כל כך מהר, רק שיבוא משיח צדקנו, ניפטר ממנו. מה עושה בינתיים היצר הרע שאתה לא מרגיש אותו? אז אמרנו את זה לפני כמה שבועות. הוא הלך למכון כושר, הוא עושה תרגילים, הוא מתחזק, הוא עוד מעט יבוא אליך במלחמה חדשה. אל תחשוב, הוא לא מתייאש. למדוע? כי לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את היצר הרע, איכשהו, ברגע שהוא ברא אותו, אמר לו, לך תהיה חסיד ברסלב. אין שום ייאוש בעולם כלל. היצר הרע זה החסיד ברסלב הראשון בעולם, שמקיים הלכה למעשה, אין שום ייאוש בעולם כלל. תלחם איתו, תקלל אותו, תגיד לו, אני לא רוצה אותך. הוא כביכול הוא נעלב והלך. נראה לך שהוא נעלב והלך, אבל תדע לך, הוא לא נעלב. הוא רק אמר, עכשיו הבן אדם בעצבים עליי, טוב, אין בעיה, אני הולך קצת לנוח, הולך למכון כושר, חוזר אליך עם התחדשות.
אז זה צריך לדעת כלל מאוד גדול. הרצונו של הקדוש ברוך הוא, רצונו של הקדוש ברוך הוא, אור החיים הקדוש, אומר בפרשת, פרשת שלח לך, אומר דבר פלאי, ממש פלאי, אומר אור החיים הקדוש. אומר, ודי שיש אצל הקדוש ברוך הוא מעלות ומדרגות ברצונו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אוהב את הצדיקים שנמצאים בגן עדן, והגיעו לשם אחרי כל העבודה שלהם, כל ימי חייהם, הוא אוהב את תפילתם, את התורה שהם לומדים, הוא מאוד אוהב את זה. אומר, אומר אור החיים הקדוש, ויש לפני זה, המדרגה הראשונה זה הנשמות שעוד לא באו לעולם. הקדוש ברוך הוא אוהב אותם. אחר כך יותר מזה אוהב את הנשמות של הצדיקים שהגיעו לגן עדן, והם משפחים אותו ומעלילים אותו, שזכו לתקן את מה, ש, את מה, שניתן, להם, מה שניתן להם לעשות בעולם הזה. ואז זה, אותם הוא יותר אוהב. אומר, אבל אין יותר גדול מרצונו ומחשקו של הקדוש ברוך הוא, מהנשמות שנמצאים בעולם הזה. ומתוך המלחמה הזאת, בכל זאת מתחזקים, להודות, להלל, לשבח את הקדוש ברוך הוא, אומר אור החיים הקדוש, ודע, ככה הלשון שלו, ודע כי אין חפץ וחשק אצל הבורא יתברך שמו, יותר מאשר הנשמות אשר הם בגופים, והיצר הרע מונעם מ... לעבוד אותו ולהתפלל לפניו, ובכל זאת הם מתחזקים ומתעצמים. מתוך המציאות של העולם הזה, בתפילה, בשבח ובהודעה, אין רצון ואין חשק לבורא יתברך יותר מהדבר הזה. אז מצד זה, כשאנחנו מסתכלים על זה, אנחנו מבינים, אדרבה, צריך לדעת, יש בריאה שנקראת יצר הרע, ואנחנו צריכים להילחם איתו. הוא עושה את שלו, אנחנו עושים את שלנו. כל התחזקות של האדם בעולם הזה, אי אפשר לתאר כמה יקרה וחשובה אצל הקדוש ברוך הוא. מדוע? כי הוא יודע כמה קשה לנו. הוא יודע את המציאות שלנו. הוא יודע שאנחנו באים להתפלל, באים ללמוד, באים מתחזקים. הוא יודע מתוך איזה מלחמה ומתוך איזה מציאות אנחנו עושים את זה. אדם קם בבוקר לתפילה, שש בבוקר, לפני שהוא הלך לישון, הוא התפלל רבע שעה שהוא יזכה לקום בשש, יש מניין מאוד טוב בשש וחצי. הוא התפלל ותפילות, הוא אמר קריאת שמע למיטה, שהוא מכוון כוונות ייחודים רק לקום בשש בבוקר. רק כדי לעזור לתפילה, הוא הכין שלוש שעונים, בחמישה לשש, בשש ושש וחמישה. כשהשעונים מצלצלים בשש בבוקר, אדם אומר, רגע, מה הבעיה? בשבע וחצי אין מניין? יש גם עניין בשבע וחצי. פתאום הוא קיבל השגה חדשה. בשש בבוקר מקבלים השגה חדשה שלא הייתה לפני השינה. לפני השינה רצינו לקום בשש וחצי. בשש בבוקר אברהם אומר, רגע, מה הבעיה? מה, אין צדיקים בשבע וחצי שמתפללים? אז הוא אומר, כן, יש מניין טוב בשבע וחצי, אפשר לקום גם בשבע וחצי, ובכין, אז הוא מיד מסובב את השעון לשבע. השעון מתקשר, מצלצל בשבע. בשבע הוא קיבל השגה חדשה. יש גם עניין מאוד מאוד טוב גם בשמונה וחצי. על כל זה למה? כל זה מחמת המלחמה. כל זה המלחמה שהיצר נלחם כנגדנו, וזה מה שרבנו אומר. אומר פה בלשון מאוד מאוד מיוחדת. צריך לזכור את הלשון של רבנו. אומר, וכשאתה רואה שהיצר הרע עוד יותר מתגבר כנגדך, אל יקשה בעיניך זאת, ואל יבלוך רעיוניך בדבר זה. תדע לך, אל תיבהל. כוונה רבנו אומר לנו, אל תיבהל. זה דרך העולם. ועד רבה, אמנם זה קשה, אבל בד בבד, יש בזה גם הסתכלות מאוד מאוד גדולה על הדבר הזה. כמה הקדוש ברוך הוא שמח בכל התעוררות וכל התחזקות שאנחנו עושים פה, בעולם הזה. אין לשער את הדבר הזה. ובאמת, לעתיד לבוא, שהגמרא במסכת סוכה, בדף נ"ב אומרת, שלעתיד לבוא אנחנו נראה מה עשינו ומה פעלנו, בכל התעוררות, בכל התחזקות בעולם הזה, אנחנו נצטער שכבר אין לנו את העבודה הזאת. הגאון מווילנה לפני פטירתו בכה. אמרו לו, רבנו, על מה אתה בוכה? אתה הולך למקום מאוד טוב. הוא אמר, אני בטוח, אני לא חושש מזה. אני יודע שאני הולך למקום מאוד טוב. אבל אתם יודעים מה אני כבר לא, אין לי כבר? במקום שאני הולך, אתם יודעים מה אין לי? אין לי מצווה אחת לעשות. זה כבר עולם השכר. אני בוכה על זה שאני מאבד, עומד לאבד את האפשרות שלי לעשות מצוות. כי הגאון מבינה זכה להשיג מה זה לעשות מצווה בעולם הזה. אנחנו לא יכולים לתאר לעצמנו. לפני כמה חודשים היה אלון, יש אלון שמוציאים איזה גוף מסוים, בחגבי הסלע זה נקרא, והם הביאו שם שיחה מיהודי שאני מכיר אותו. לפני 20 שנה היהודי הזה עבר מוות קליני. זה סיפור אמיתי, אנחנו מכירים אותו טוב, הוא עברי חשוב,
והוא סיפר שהיה איפה שהיה, יש לו סיפור ארוך על כל מה שעבר עליו, והוא היה למעלה, והוא סיפר שאחד הדברים, הוא אמר שפתאום שהוא היה למעלה, הוא ראה אור גדול מאוד עצום, שהולך מסוף העולם ועד קצהו. וכולם התעוררו לשאול מה זה האור הזה. אז יצא בת קול ואמרה להם, זה האור שיוצא ממצווה שיהודי עושה עכשיו בעולם הזה. אז אנחנו בעולם הזה לא יודעים את זה, זה הקושי, זה ההסתרה. אבל אדרבה, כל התעוררות, בגלל שאנחנו במצב הזה, כל התעוררות וכל התחזקות שלנו, עד איכן היא פועלת. אז אומר רבנו, לכן האדם לא צריך להיבהל מהמציאות הזאת. אבל ממשיך רבנו ואומר, ויש כמה בחינות ביצר הרע. כי יש בני אדם פשוטים ומגושמים, שזה בעצם רובנו ככולנו במצב הזה, שהיצר הרע שלנו זה הדמים עצמם. מה הכוונה הדמים עצמם? הדמים עצמם, הכוונה דמים מכורים. בעיקר כוונת, זה מושג שמופיע הרבה בלשון הקבלה והחסידות, המושג שנקרא דמים מכורים. אנחנו קוראים לזה בלשון אחרת, תאוות ושיגונות של העולם הזה. זה נקרא דמים מכורים. האדם כל פעם משתגע מאיזה דבר אחר. פתאום הוא רוצה כסף, פתאום הוא רוצה להיות ראש עיריית חולון, אחר כך הוא רוצה להיות חבר כנסת, אחר כך הוא רוצה איזה שיגעון אחר, איזה תאווה אחרת, פתאום מוצא חן בעיניו, איזה מכונית יפה. זה העבודה שלנו, של רוב בני האדם. רוב העולם נמצאים במצב הזה, שהעולם הזה מפתה אותנו. כל פעם אנחנו רוצים איזה משהו אחר בעולם הזה. אומר רבנו, זה נקרא דמים אחורים, ובעיקר המלחמה שלנו זה כנגד הבחינה הזאתי, ובעיקר באיזה בחינה זה בא לידי ביטוי? בעיקר במידות לא טובות ובתאוות מיותרות של העולם הזה. מה זה תאוות מיותרות? יש תאוות שצריך. זה שאדם רוצה לאכול זה טוב, זה סימן שהוא בריא, זה טוב. אבל תאכל, אין בעיה. אתה רוצה לאכול, אתה עכשיו השעה צהריים, עד הבא, תאכל ארוחה טובה, שתהיה בריא, שיהיה לך כוח, שניצל אחד ומנת פחי אדמה, זה מספיק. אבל מה הבעיה? מה זה תאוות מיותרות? תאוות מיותרות זה פתאום האדם יושב ומוצא את עצמו אוכל שישה שבעה שניצלים. זה כבר מיותר, זה כבר הגוף לא צריך. זה היצר הרע. על מי שניצל אחד ומעלה זה כבר תאוות מיותרות. אז אחר כך האדם עוד אוכל עוד גלידה פר ועוד ועוד דברים. כל זה כבר לא צריך את הדבר הזה. אבל זה היצר הרע, הוא כל הזמן מבלבל אותנו, משגע אותנו. אז אומר רבנו, זה רוב העולם. אבל, אומר רבנו, אבל אצל הצדיקים, אומר אצל הצדיקים, זה כבר יצר רע חדש. זה יצר רע אחר לגמרי. אומר רבנו, ובאמת היצר הרע של הצדיקים הוא מלאך קדוש. ואף על פי שהוא מלאך קדוש, עם כל זה הוא נקרא יצר הרע. וגם הצדיקים צריכים להתגבר ולהימלט ממנו מאוד. היינו מבחינת הגבורות, בחינת הדינים. וזה הצדיק, שיש לו את היצר הרע הזה, צריך להתגבר עליו ולהמתיק הדינים שיהיה רק כולו טוב. עוד מעט אנחנו נסביר את כל הלשונות האלה של רבנו. שיהיה רק כולו טוב. כי מי שנכלל במקום שצריך להיכלל, היינו באין סוף, שם כולו טוב ואין שם דין חס ושלום. על כן צריך להיות כולו טוב. ולהמתיק כל הגבורות והדינים, שהם היצר רע של למעלה. אז יש יצר רע כזה, אנחנו לא מבינים מהו, עוד מעט אנחנו קצת נדבר על הנקודה הזאת, אבל יש יצר רע שנקרא מלאך קדוש, וזה פלא, שהיצר רע של הצדיקים הוא בעצם מלאך קדוש. אז צריך להבין את זה. אומר רבנו, ובזה פגם דוד בכל העניין עם בת שבע. כי בוודאי חלילה לומר שדוד חטא בגשמיות מחמת אהבה. כי דוד המלך כבר לא היה שייך בתאוות העולם הזה. כי הרי דוד אמר על עצמו, וליבי חלל בקרבי. כוונה שאין לי יצרה של התאוות של העולם הזה. ועם כל זה, בוודאי שאיזשהו בחינה של פגם חטא קל וקטן, היה, כי הרי הוא נענש, דוד המלך, ועל כן אומר רבנו, וכל מה שהיה, הפגם הדק והקל של דוד המלך, היה בעניין המלאך הקדוש, אומר רבנו, שלא ימתיק את היצר הרע של למעלה, היינו הגבורות והדינים, וגם זה היה בדקות גדול מאוד, כי הייתה באמת ראויה בת שבע לדוד מששת ימי בראשית, הגמרא במסכת סנהדרין, היום אנחנו קצת נלמד יותר לעומק את כל הסיפור של דוד המלך, אז הגמרא אומרת שם, שבאמת דוד המלך היה, בת שבע זה הייתה הזיווג שלו, מששת ימי בראשית היא הזיווג שלו. לכן, בוודאי ובוודאי שהעניין של דוד זה לא היה בעניין של בת שבע, אלא עניין אחר לגמרי. אומר רבנו, מה זה? זה המתקת הדינים בשורשם העליון, וזה הבירור של המלאך הקדוש. עד כאן זה דברי רבנו. עכשיו קצת נתבונן מה שרבנו אומר. רבנו אומר פה שני דברים.
שני דברים עיקריים. דבר ראשון הוא אומר, הבירור של הצדיקים זה מלאך קדוש. ויש איזה יצר רע שהוא רוחני מאוד, וצריכים להמתיק את הדינים של המלאך הקדוש. זה דבר ראשון. דבר שני אומר, ובמקום ההוא צריך להיות רק כולו טוב. כי מי שנכלל במקום הזה, צריך להיכלל באינסוף ולהיות כולו טוב, בלי שום דין כלל. כדי להסביר את שתי הנקודות האלה של דוד, שרבנו אומר, נלמד שני מקרים. שני מקרים שהיו אמיתיים, שהיו בהיסטוריה של עם ישראל, כדי להביא קצת את עומק דברי רבנו. המעשה הראשון זה מעשה באחד מהנביאים הגדולים, שהגמרא במסכת פסחים אומרת שבדורו הוא היה צדיק הדור, הוא היה גדול הנביאים בדורו. ובדורו, זה היה הושע בן בארי, הושע הנביא. בתקופת הושע בן בארי, הגמרא אומרת, היו ארבעה נביאים, והארבעה נביאים שניבאו באותו הדור, זה היה הושע, מיכה, עמוס וישעיהו הנביא. והגמרא במסכת פסחית אומרת, והושע בן בארי הגדול מכל הארבעה. אז היה אדם מאוד מאוד גדול, הושע בן בארי. מספרת, זה מובא בספר הושע, אבל יותר בהרחבה בגמרא, וגם בזוהר הקדוש, מובא, בדרך אגב, באמת לא קיבלנו לזה, אבל מאת השם, אתמול הזה היה היום הפטירה של הושע בן בארי. זה היה היורצייט שלו. אז הושע בן בארי, הוא היה נביא גדול מאוד, כמו שאמרנו, היה צדיק הדור, הגמרא אומרת, והוא בא לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא בא ואמר להושע בן בארי, הוא הוכיח, הקדוש ברוך הוא דיבר בתוכחה על הדור, על בני דורו של הושע בן בארי, והוא אמר לו, הם גם עובדים עבודה זרה, וגם עוברים על גילוי עריות, גם בענייני עבודה זרה, וגם בענייני הקדושה והצניות, הם לא מקפידים, הם לא צדיקים מספיק עם ישראל, והקדוש ברוך הוא בא בטענה כלפי עם ישראל, הוא אמר, לא עמי אתם, ולא רוחמי, לא רוצה לרחם עליכם, ואני אפיץ אתכם בגויים. כל זה אמר לו הושע בן בארי. הושע בן בארי אמר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? אם כך, אם זה המצב, יש לי הצעה בשבילך. תחליף אותם באומה אחרת. מה אתה צריך את עם ישראל? בעייתים. תחליף אותם באומה אחרת. הקדוש ברוך הוא שמע את זה, אמר לו, טוב, ככה אתה אומר, אז בסדר. אז אמר לו, הושע, תשמע, אתה הרווק, אתה עוד לא נשוי. יש לי בשבילך שידוך. ופה אנחנו מוצאים אחד הפעמים היחידות שהשטחן זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. אמר לו, תשמע, יש אישה, קוראים לה גומר בת דבליים, לך תישא אותה לאישה. הושע בן בארי שאל את הקדוש ברוך הוא, בסדר, אם אתה אומר לי אני אעשה, אתה יודע הכל, אתה הבורא של העולם, רק תגיד לי איזה מין אישה הזאת. אמר לו, אתה רוצה לדעת איזה מין אישה היא? אני אגיד לך, אשת זנונים. אמר לו, אני אתן לך את אחת הנשים הכי בעיותיות בצניות בדור הזה. אמר לו, ומה יהיה מזה? אומר, גם הילדים שלך היו כמוה. טוב, אהובי, הושע בן בארי, אין לו ברירה. מילא, אם שטחן היה מציע לו את זה, מן הסתם היה, הוא היה שולח לו אנשים שירביצו לשטחן הזה. אבל מה הוא יכול לעשות נגד הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אמר לו, קח אותה לאישה. מספר את הגמרא, וזה גם מובא בספר הושע. מספר את הגמרא, שהושע בן בארי התחתן איתה. אין לו ברירה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא יודע. אז הוא התחתן איתה. נולדו לו שלושה ילדים, שני בנים ובת אחת. אומר הזוהר הקדוש, מי זה שני הבנים והבת שלו? שלושת הנשמות האלה באו מהקליפות הקשות, שלושתם. לכן כתוב בספר הושע, היא הייתה אשת זנונים והילדים שלו ידי זנונים. ככה הושע בן בארי עבר את החוויה הזאת. אחרי כמה זמן, אחרי שהוא כבר נולדו הילדים וקצת התרגל לבית, אז בא אליו הקדוש ברוך הוא אמר לו, עכשיו אני אומר לך, גרש אותה. גרש אותה עם הילדים שלה. הם לא, הם בעייתים, גרש אותם. הושע בן בארי אמר לקדוש ברוך הוא, איך אתה אומר לי לגרש אותם? זה הילדים שלי. איך אני אגרש אותם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אמר לו הושע בן בארי, אתה יודע, זה ספק אם זה הילדים שלך. זה ספק, זה לא בטוח. זה, אבל אתה הולך פה על החזקה שכנראה בילדים שלך, אבל זה לא ודאי. זה שאתה לא יודע אם הם הילדים שלך, ואני אומר לך, תגרש אותה ואותם, אתה אומר לי, איך אני אגרש אותם? התקשרתי איתם, אני אחראי אליהם. ואתה באת ואמרת לי, את העם שאני בראתי לכבודי, בשביל את כל הבריאה בראתי בשביל עם ישראל. אתה אומר לי, תחליף אותם באומה אחרת? מיד אמר הושע בן בארי, מיד אמר, ולא, עד אתה, זה כתוב בספר הושע בפרק ב', תחילת פרק ב', עד אתה, הושע בן בארי אומר לעם ישראל, נאמר על עם ישראל כי לא רוחמה אתם.
כי לא מרחם עליכם הקדוש ברוך הוא. ואתה אני אומר לכם, בני אל חי אתם. ועכשיו הוא מתחיל לנבא נבואות של רחמים, של חסדים על עם ישראל. זה צריך קצת להתבונן בדבר הזה. צריך קצת להתבונן בדבר הזה. מה היה? דבר ראשון, זה שהושע בן בארי אמר לקדוש ברוך הוא, תחליף אותם באומה אחרת, צריך לדעת שבוודאי הושע בן בארי לא התכוון כפשוטו. הפוך, הוא בא לסנגר על עם ישראל, הוא לא בא לקטרג על עם ישראל. הוא בא להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה בא בטענות על עם ישראל. אתה יודע מה? תחליף אותם באומה אחרת. מה הוא התכוון להגיד לו? הרי אתה ואני יודעים, הושע בן בארי אומר לקדוש ברוך הוא, אתה ואני יודעים, שאם אתה תלך לכל אומה אחרת, הם פי אלף אלפים, פי מיליונים יותר בעייתי מעם ישראל. אז הוא רצה להגיד לו בעצם, כשהוא אמר לו את הלשון הזאת, תחליף אותם באומה אחרת, הוא רצה לחדד ולהדגיש את הנקודה הזאת, שאין להחליף אותם באומה אחרת. הוא לא התכוון באמת כפשוטו. הושע בן בארי זה אוהב ישראל מאוד גדול, ודאי שהוא לא התכוון כפשוטו, שהקדוש ברוך הוא יחליף אותם. אבל עם כל זה, עם כל זה, שכוונתו הייתה לטובה, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא הקפיד על הושע בן בארי. מה הייתה הקפדה? אפילו שכוונתך לטובה, אסור להגיד, לצדיק אסור להגיד שום מילה שתשמע כמילת גנאי על עם ישראל. הצדיק צריך רק להמליץ טוב על עם ישראל. ברגע שהצדיק אומר איזשהו דבר של גנאי על עם ישראל, מיד הקדוש ברוך הוא מקפיד עליו מאוד. ופה זה עוד היה ברחמים, זה היה ברחמים. למה ברחמים? מי יותר גדול מאליהו הנביא? מה אליהו הנביא אמר לקדוש ברוך הוא? הוא אמר לו, עזבו בניך את בריתך. אבל הוא התכוון גם כן להמליץ טוב על עם ישראל, הוא לא התכוון לקטרג על עם ישראל אליהו הנביא. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מיד אמר לאליהו הנביא, לך תמשוך את אלישע בן שפט לנביא תחתיך. אם אתה אומר, אם אתה מתחיל לטעון טענות כנגד עם ישראל, בוא אליי, אתה צדיק הכי גדול, בוא תעלה עם סוסי אש לשמיים, אבל צדיק בעולם הזה אתה כבר לא יכול להיות. ואמר לו לא רק זה. הוא אמר לו עוד דבר, כתוב בחז"ל דבר נורא, הוא אמר, אתה אמרת שעזבו את הברית שלי, מי אתה ואילך, אתה תהיה עד על כל ברית וברית. לכן הוא בא לברית מילה, אליהו הנביא, כדי להעיד שלא, אנחנו לא עזבנו את הברית. עד כמה הקדוש ברוך הוא הקפיד על אליהו הנביא, הוא לא התכוון להגיד דבר רע, הוא רק אמר לו, עזבו בניך את בריתך. ברגע שהצדיק אומר דיבור לא טוב על עם ישראל, מיד הקדוש ברוך הוא מקפיד עליו. יתר על כן, בדורו של הושע בן בארי, זה היה דור מאוד בעייתי, היה נביא שאחד מהנביאים הגדולים, הישעיהו הנביא, כמעט כל הנבואות, הנחמה על עם ישראל זה ישעיהו הנביא, לקראת סוף ימיו, מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? בתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב, אתה אמרת על עם ישראל עם טמא שפתיים? אומרים חז"ל דבר נורא, הקדוש ברוך הוא אמר לו, על זה אתה תיהרג. וישעיהו הנביא, הוא נהרג על זה שהוא אמר, בתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב. והרג אותו מנשה, מלך יהודה הרג אותו על זה שהוא אמר את הדבר הזה. דבר נורא מאוד, איזה הקפדה יש לקדוש ברוך הוא על הצדיקים. שאומרים איזה לשון, איזשהו לשון של גנאי על עם ישראל. אפילו שהם לא מתכוונים להגיד גנאי על עם ישראל, הם מתכוונים באמת רק ללמד זכות על עם ישראל. אפילו ללמד זכות אסור בלשון גנאי. וזה מה שרבנו אומר פה. רבנו אומר פה יסוד מאוד גדול. ככל שהאדם עולה במדרגה רוחנית, והוא יותר ויותר מתעלה, אז אומר רבנו, הוא עולה למקום להיכלל באין סוף. מה זה הכוונה להיכלל באין סוף? הכוונה שהוא מגיע לדרגה רוחנית, אולי בהמשך קצת נדבר על זה יותר בהרחבה, מדרגה רוחנית הכי גבוהה שנקראת יחידה. זה מדרגה. יש מדרגה רוחנית שנקראת יחידה. במדרגה הזאת, הצדיק, הקדוש ברוך הוא דורש מהצדיק להיות כולו טוב. מה זה כולו טוב? גם אם אני אגיד לך, גם אם אני יקטרג על עם ישראל, גם אם אני קטרג על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר לצדיק, אתה תבטל את הקטרוג שלי. אפילו אם אני אגיד דברים לא טובים על עם ישראל, אתה תבטל את זה. איפה מצאנו כזה דבר? מצאנו את זה, הגמרא במסכת ברכות, בדף למד א' אומרת, שבשעה שהיה כל העניין בקרמל, אליהו הנביא היה בקרמל, אז הוא הוכיח את עם ישראל, כי היה עבודה זרה, הייתה עבודה זרה בקרמל, עם ישראל עבר על עבודה זרה, אז הוא אמר לעם ישראל, מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? תחליטו, מה אתם רוצים? את הקדוש ברוך הוא את הבעל, תחליטו אתם, זה שאלה של כל הדורות, זה כל הדורות שואלים את האדם, מה אתה רוצה? תחליט, אתה רוצה את הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה את העולם הזה? זה כל הזמן שואלים את השאלה הזאת. אז אליהו הנביא אמר את זה לעם ישראל. אבל כשאליהו הנביא פנה לקדוש ברוך הוא,
מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? וזה דבר נורא, אבל זה כתוב, זה כתוב בנביא, והגמרא אומרת את זה. מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? הוא אמר לקדוש ברוך הוא, מה יש, יש טענה על עם ישראל שהם עובדים עבודה זרה? אז מה נגלה לך את הסוד? אליהו הנביא אמר לקדוש ברוך הוא, אתה הסיבות היית ליבה מאחורנית. אתה נתת להם כזה יצר רע, אתה גרמת להם לעבוד עבודה זרה. הוא לא רק שהוא לא מאשים את עם ישראל, אליהו הנביא היה במדרגה כזאת שהוא מאשים את הקדוש ברוך הוא. שימו לב, כשהוא אמר לקדוש ברוך הוא, עזבו בניך את בריתך, מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? לך תמשוך את אלישע בן שפט לנביא תחתיך ובוא אליי לשמיים. בוא תהיה מלאך קדוש אצלי בשמיים. מיד הוא ביטל אותו, הוא אמר לו, נגמרה הכהונה שלך. הצדיק של הדור נגמר. אבל כשאליהו הנביא בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, אתה הסיבות היית ליבה מאחורנית. מה הקדוש ברוך הוא אומר לאליהו הנביא? מניין שהודע הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא, שנאמר אשר ואשר הראותי. הקדוש ברוך הוא מודה באשמה. על כבודו הקדוש ברוך הוא מוחל. על כבוד עם ישראל הקדוש ברוך הוא לא מוחל. זה דבר נורא מאוד הדבר הזה. לכן כתוב, יש את המעשה הידוע, היום מכירים אותו כי זה יש שיר. זה השיר מאוד יפה של אברהם פריד, בערך מלפני 20 שנה. תניה, אמר רבי ישמעאל, פעם היה כהן גדול. רבי ישמעאל היה כהן גדול. אומר, פעם נכנסתי לפני ולפנים להקטיר קטורת. מה זה לפני ולפנים? לקודש הקודשים. ואז הוא נכנס להקטיר קטורת וקודש הקודשים. וכתוב בברייתא, זה ברייתא במסכת ברכות, וראיתי את הקטריקל כהשם צבקות, יושב על כיסא רם וניסה. מי זה הקטריקל כהשם צבקות? זה התוספות שואלים, מי זה? מי זה הקטריקל כהשם צבקות? אומרים התוספות, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. הוא ראה את הקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא מה אמר? מה הקדוש ברוך הוא אומר לצדיק? רבי ישמעאל הוא הכהן הגדול, היה אחד מהצדיקים הגדולים. מה הוא אומר לו? נפגשו בקודש הקודשים. נפגשו שם. מה הקדוש ברוך הוא אומר לרבי ישמעאל? ברכני. ראיתם? מי שמע כזה דבר? הקדוש ברוך הוא מבקש מהצדיק ברכה. זה עדיין עוד לא נשמע כזה דבר. אבל ככה כתוב בגמרא, הקדוש ברוך הוא אמר לו ברכני. מה הוא אומר לו? שהוא שומע שהקדוש ברוך הוא רוצה ברכה. מה אומר לו רבי ישמעאל? יהי רצון מלפניך, שיגולו רחמך על מידותיך, ותקום מכיסא דין ותשב על כיסא רחמים. תרחם על עם ישראל. והנן לי בראשו, ככה אמרת הברכה הגמרא, והנן לי בראשו שהוא הסכים איתי. זה הברכה שרציתי. לכאורה זה קשה. למה זה קשה? הקדוש ברוך הוא ביקש ברכה. רבי ישמעאל, כהן גדול, את מי הוא ברך? הוא ברך בכלל את עם ישראל. מה הוא אמר לו? יהי רצון שתרחם על עם ישראל. הוא ביקש בכלל הרחמים על עם ישראל. הוא בכלל לא התייחס לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מבקש ברכה. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא שיקום מכיסא דין וישב על כיסא רחמים. לא ברכת את הקדוש ברוך הוא, ואתה התפללת על עם ישראל. אז הקדוש ברוך הוא הסכים איתו. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא ועם ישראל חדו. ואם אדם מתפלל ומבקש רחמים על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני מחשיב לך כאילו ברכת אותי. זה מה שאנחנו לומדים מהגמרא. זה מה שרבנו אומר פה. ככל שהצדיק עולה יותר ויותר במעלות גדולות, על ידי זה הוא צריך להמתיק את הדינים ולהיות כולו טוב. כולו טוב, הכוונה להפוך כל בחינה של כעס, של הקפדה, להפוך את זה לרחמים. שידוע שרבנו נסע לארץ ישראל, היה לו קשיים ומניעות גדולות מאוד, והוא השיג מדרגות והשגות עצומות בארץ ישראל. זה דברים נוראים מאוד מה שהוא השיג בארץ ישראל. היה צדיק, כשרבנו הגיע לטבריה, היה צדיק שביקש מרבנו, תגיד לי מה השגת רק בדלת אמות הראשונות שנחתת על ארץ ישראל. רבנו אמר לו, אני לא יכול להגיד לך, אבל הוא מאוד הפציר, זה היה אחד הצדיקים הגדולים, הוא מאוד הפציר בו, ודרכו של רבנו הייתה לא להתעקש. ברגע אז רבנו ראה, טוב, הוא מפציר בי, אז אני לא יכול להתנגד. הצדיק, רבנו היה דרכו, לא היה מתנגד. לא היה מתנגד לשום דבר. מה שאומרים לו היה עושה. היה לו דרך מיוחדת בדבר הזה. אז הוא בהתחלה הוא ניסה למנוע אותו. כשהוא ראה שהוא לא יכול למנוע אותו, הוא אמר לו, טוב, אז אני אגיד לך. הוא אמר משפט אחד. אמר לו, וסוד ארבע רוחות השמיים אתה יודע? ברגע שהוא אמר את זה, התחיל הפה של רבנו להוציא דם, כמו ברז, התחיל להוציא דם. הצדיק הזה שביקש את זה כל כך נבעל, הוא ראה שמשמיים אסור לרבנו להגיד שום דבר. אמר לו, אני מבקש מחילה ומיד, אל תגיד כלום. הוא ביקש לו, סליחה והכל עבר. אז הרבנו לא יכל אפילו לגלות מה הוא השיג בארץ ישראל. רבי נתן אומר, שמה שהבינו מתוך דברי רבנו, שברגע שהוא הגיע לארץ ישראל, הוא השיג את כל סוד הגאולה, את כל תיקוני הנשמות, עד ביאת משיח צדקנו, וראה את כל הנשמות, דברים נוראים מאוד.
וכשרבנו חזר לחוץ לארץ, הוא בא לגלות, הוא בא לדבר, הוא אמר, מה השגתי בארץ ישראל? מה הוא אמר? השגתי בארץ ישראל מידה שנקראת ערך אפיים. מה זה ערך אפיים? זה הלשון של רבנו בסיפור הנסיעה. אומר רבנו, רבנו אמר, השגתי שאפילו יעשה לי האדם, כל הרעות שבעולם, לא אקפיד עליו אפילו לא כחוט השערה. כל המדרגות העצומות שרבנו השיג בארץ, מה הוא השיג? לא להקפיד אפילו, לא לכעוס ולא להקפיד אפילו לא כחוט השערה. זה מה שרבנו אומר בתורה הזאת, שככל שהצדיק הולך, עולה יותר, כך הוא צריך להיות יותר טוב. והכוונה, כל כעס, כל הקפדה, להפוך לרחמים, להפוך לתפילה ברחמים. בנקודה הזאת, ודאי שאנחנו לא רבי נחמן מברסלב, אנחנו לא אליהו הנביא, ואנחנו לא רבי ישמעאל, אבל על כל פנים אנחנו גם לומדים נקודה לגבי עצמנו. עד כמה אנחנו צריכים להשתדל, במקום שבו אנחנו נמצאים, להפוך כל כעס, כל הקפדה, כל קנאה, להפוך לרחמים. אתה כועס על מישהו, רבנו אומר את זה, אתה כועס על מישהו? מה אתה עושה עם הכעס הזה? למה אתה כועס עליו? הוא מתנהג לא בסדר, לכן אני כועס עליו. אדרבה, בגלל שהוא מתנהג לא בסדר, תרחם עליו. במקום לכעוס עליו, תרחם עליו. תהפוך כעס לרחמים. וזה, זה הדרך שאחד הנקודות היסודיות ביותר. רבנו אומר שאצל הצדיקים הגדולים הייתה הקפדה מאוד גדולה על זה. לאחר מכן, ברוך אתה, אדוני המלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אחר כן, רבנו אומר, ויש עוד בחינה בדבר הזה, וזה להמתיק את הגבורות בשורשם העליון. עד עכשיו למדנו דבר אחד. מה זה להמתיק את הגבורות? להפוך כל כעס, כל הקפדה לרחמים, ללימוד זכות, לעין טובה, לאהבת ישראל. אבל עכשיו רבנו אומר עוד נקודה, נקודה נוספת. הוא אומר, ויש גבורות עליונות מאוד בשורשם העליון, ובזה טעה דוד המלך. דוד המלך לא חטא. צריך לדעת, נלמד קצת את כל הנושא של דוד המלך כדי להבין מה שרבנו אומר פה. צריך לדעת, דבר ראשון, דוד המלך לא חטא. מדוע הוא לא חטא? כי בת שבע הייתה אישה פנויה. היא הייתה פנויה ולא היה שום איסור לקחת אותה. כל העניין של דוד המלך זה היה עניין אחר לגמרי. כי אנחנו נתבונן עכשיו קצת להבין בעומק הדברים, מה היה הפגם או הטעות הקלה של דוד המלך וגם למה זה היה. המעשה של דוד המלך מובא בגמרא. בגמרא במסכת סנהדרין, בדף קוף זין, הגמרא מביאה את כל כמעט את כל המהלך של דוד המלך. הגמרא אומרת, מספרת הגמרא, שדוד המלך אמר לפני הקדוש ברוך הוא. היה לו שאלה, לדוד המלך היה שאלה לקדוש ברוך הוא. מדוע, הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, מדוע אומרים אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, ואין אומרים אלוקי דוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה תשובה למה לא אומרים אלוקי דוד? אני אגיד לך, הם עמדו בניסיונות ואתה לא עמדת בניסיונות. זה צריך להבין, דוד המלך כל החיים שלו זה היה ניסיונות. איך הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא עמדת בניסיונות? בפשטות, אחר כך נראה תשובה קצת יותר לעומק, אבל בפשטות אפשר להסביר את זה, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, כדי להיקרא אלוקי דוד, צריך לעבור את הניסיונות שהאבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב עברו, ואת זה אף על פי שאתה עמדת בניסיונות, לא בניסיונות של האבות. בערך הניסיונות של האבות זה נקרא שעוד לא עמדת בניסיונות. ככה הקדוש ברוך הוא אומר לדוד המלך. מה אומר לו דוד המלך? אתה אומר שלא עמדתי בניסיונות? בחנני השם ונסני. צורפה כליותיי וליבי. ככה אומר לו. אם כך, אם אתה אומר שאני לא עמדתי בניסיונות, תנסה אותי. אני רוצה שתנסה אותי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לדוד, אני מקיים רצון יראה ויעשה. אתה נקרא ירא השם. אתה רוצה שאני אעמיד אותך בניסיונות? אני אעמיד אותך. וגם אני אגיד לך, במה אני מעמיד אותך? לאבות הקדושים לא אמרתי, אבל לך אני אגיד. מה אני אעמיד אותך? אומר לו, בדבר ערווה. אני אעמיד אותך בניסיון של דבר ערווה. שימו לב, ערווה זה נקרא איסור. ולא כתוב שאני אנסה אותך בערווה, אלא בדבר ערווה. מה הכוונה בדבר ערווה? כלומר באיזשהו מעשה שהוא לא ראוי. שהוא לא איסור, אבל דבר שהוא לא ראוי. אמר הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, ומיד קרא אחרי כמה ימים, והתהלך על גג בית המלך.
דוד המלך, והתהלך הגג הבנת המלך, והיר אישה רוחצת מעל הגג, ואישה טובת מאוד מראה, וזאת הייתה בת שבע, וקרה לה. בזוהר הקדוש מסבירים מה קרה, וכי יעלה על הדעת שבת שבע מתרחצת על הגג, חס ושלום, אלא באמת היה אוהל. בא השטן, נדמה לציפור, והתיישב על האוהל. אבל הציפור הזאת הייתה ציפור שאין יופיה בכל העולם. איך שדוד המלך ראה את הציפור, הוא רצה את הציפור. מיד לקח חץ וקשת, הוא ידע לקלוע טוב טוב עם החץ וקשת, להוריד, לפגוע בציפור כדי לקחת אותה. אבל השטן, כל זה היה מעשה שטן, לקח השטן והוריד את החץ על האוהל. והחץ עצמו העיף את האוהל. ואז הוא ראה את בת שבע, מיד קרא לה והזמין אותה, והיה מה שהיה. אחרי זה, לאחר מכן, אמר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, בחנת ליבי, פקדת הלילה, צרפתני בל תמצא, זמותי בל יעבור פי. מה זה זמותי בל יעבור פי? אמר דוד המלך הקדוש ברוך הוא, מי ייתן והיה זמם לפה שלי שאמרתי לך, וחנני השם ונסני. שביקשתי את הניסיון הזה, הלווה שהיה לי זמם על הפה, שלא הייתי אומר את המילים האלה. אבל הוא אמר, אמר לו, לך לבדך חטאתי והרע בעיניך עשיתי. אני מבקש ממך, תעניש אותי בכל העונשים שאתה רוצה, ובלבד שלא יישאר שום רושם מהטעות שעשיתי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, גם את זה אני מקבל. אומרת הגמרא, מה היה? שישה חודשים היה מצורה. שישה חודשים דוד המלך היה מצורה. נסתלקה ממנו שכינה, נסתלקה ממנו רוח הקודש. פרשו ממנו סנדרין, התבדלו ממנו. ואמר לו, וגם זה, וראה הקים עליך מביתך, שזה מרד אבשלום שמרד בו שנים אחרי זה. דוד המלך עבר צער ואיסורים מאוד מאוד גדולים. יש מדרש שאומר שדוד המלך כל ימי חייו, כל יום, היה ממלא כוס של דמעות על המעשה הזה. כל כך היה בצער על הדבר הזה. אבל מיד שדוד המלך התברר לו הטעות שהוא טעה, אומר לקדוש ברוך הוא, הרע בעיניך עשיתי, למה? למען תצדק בדבריך. מה זה למען תצדק בדבריך? מה זה הרע בעיניך עשיתי למען תצדק בדבריך? מה הכוונה? אומרת פה הגמרא והזוהר הקדוש בפרשת משפטים דבר נורא. אומר הקדוש, אמר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, אני אגיד לך את האמת, אתה יודע למה אני עשיתי את הזה, את הדבר הזה? אני אגיד לך את האמת, שלא יהיה חילול השם. חילול השם? איזה חילול השם? עשית את זה שלא יהיה חילול השם? אומר לו, כן, אני אגיד לך למה. אתה אמרת שאני לא אעמוד בניסיון, ואני אמרתי שאני אעמוד בניסיון. אחרי שהייתה השיחה בינינו, פתאום חשבתי רגע, אני יכול לעמוד בניסיון. ככה דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, אני יכול לעמוד בניסיון. אבל מה יהיה? אם אני אעמוד בניסיון, מה יגידו? מי צודק? הקדוש ברוך הוא דוד, המלך או העבד, מי צודק? אם אני אעמוד בניסיון, יגידו, העבד צודק, והקדוש ברוך הוא טעה. אמרתי, זה חילול השם, זה לא מכובד שהעבד צודק והמלך טועה. לכן הרע בעיניך עשיתי, לכן עשיתי את הדבר הזה למען תצדק בדבריך, שלא יגידו שאתה טעית ואני צודק, כדי שיגידו שאני טעיתי ואתה צודק, לכן עשיתי את הדבר הזה. איזה מין דבר זה? איפה שמענו כזה דבר שדוד המלך אומר, איזה מין טענה זאתי? אתה עשית את הכישלון הזה כדי שיגידו שהקדוש ברוך הוא צודק? מסביר, זה הרי תמוע מאוד הדברים האלה. אומר הזוהר הקדוש דבר נורא מאוד. איך שזה קרה לדוד המלך, והוא הבין את הטעות שלו, הוא אמר, כדי שאני לא אכנס עכשיו לעצבות ולייאוש מהכישלון שלי, מה אני אעשה? ישר אני אתחיל לספר בדיחות לקדוש ברוך הוא. על זה נאמר דוד המלך, מלכה בתך נאווה. הוא היה בתך דמלכה. מה זה בתך דמלכה? הזוהר הקדוש פרשת משפטים אומר, היה מספר לקדוש ברוך הוא בדיחות. לא שמענו כזאת דרך, צדיק מסבר בדיחות הקדוש ברוך הוא. אומרים מפרשי הזוהר שדוד המלך, למה הוא עשה את זה? הוא לא, בדי שהוא לא התכוון כפשוטו להגיד הקדוש ברוך הוא. מה עכשיו הוא הולך להגיד לקדוש ברוך הוא, שמע, תן לי שכר, לא עשיתי את זה בשבילך, למען תצדק בדבריך. מסבירים מפרשי הזוהר הקדוש, דבר נורא, הם אומרים, דוד המלך ראה שאני עכשיו יכול ליפול בדעתי, הוא היה צדיק מאוד גדול, הוא עשה טעות. הוא לא עשה עבירה, הוא עשה טעות. הוא אמר, על הטעות הזאת אני יכול ליפול לעצבות גדולה מאוד. איך, מה אני אעשה שאני לא ייפול לעצבות? מיד התחיל לספר בדיחות לקדוש ברוך הוא כדי שהוא לא ייפול בעצבות. ועל זה, על זה הקדוש ברוך הוא אמר לו, על זה אני מוכן לך על הכל.
אם אתה יכול מהמקום הזה לקום ולספר לי בדיחות, אז אני מוכר לך על הכל. בעומק הדבר, הרב דסטר מסביר בספר מכתב מאליהו נקודה מאוד עמוקה. אומר, בתך דמלכה, מה זה בתך דמלכה? מספר בדיחות לקדוש ברוך הוא. מסביר הרב דסטר, איפה שמענו כזה דבר? זה בתך דמלכה, דוד המלך. אומר, נקודה מאוד עמוקה הרב דסטר. אומר, באותו הדור, אחד הקליפות, הכוחות התאומה החזקים ביותר שהיו, זה היו הפלישתים, ופלישתים, הוא אומר, היה להם קליפת הליצנות. מה זה קליפת הליצנות? קליפת הליצנות זה לספר בדיחות או דברים של חוש הומור, אבל כל מטרת הליצנות זה להרחיק את האדם מהקדוש ברוך הוא. יש כאלה דברים, יש כאלה שאומרים דברים בציניות או כזה בבדיחה ובדרך של הומור, אבל כל המטרה היא להרחיק את האדם מהקדוש ברוך הוא. לצערנו הרב, יש איזה 3-4 אנשים במדינה הזאת שהולכים בדרך הזאת. זה, החזל אומרים שזה אחד מכוחות התאומה הכי קשים. למה? כי זה נעשה בדקות, זה כזה כאילו חכם גדול מאוד, זה שאומר את זה עכשיו הוא החכם הכי גדול בעולם, והוא אומר איזה דברים של ציניות על יראת השם, על שמירת התורה והמצוות, וזה מאוד מאוד מקרר את לב האדם. אומר הרב דסלר, מכיוון שבדור של דוד המלך היה כזאת קליפה, לכן דוד המלך רצה להילחם כנגד הקליפה הזאת. מאיך הוא נלחם כנגד הקליפה? הוא היה מספר בדיחות כדי לקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. יש ליצנות שזה דרך של הומור להרחיק אותנו מהקדוש ברוך הוא. ודוד היה דרך של הומור לקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. לכן הוא היה מספר בדיחות, לכן הוא יקרא בתך דמלכה. בתך דמלכה, הזוהר הקדוש, מספר בדיחות לשכינה. ככה אומר הזוהר הקדוש. והכוונה הייתה שהיה מחזק את עצמו ואת האחרים בדרך של הומור. אבל כל זה כדי להחיות את הנשמות ולעורר אותם להתקרב לקדוש ברוך הוא, כדי לבטל את קליפת הליצנות. עד כאן זה הגמרא. עכשיו נתחיל קצת ללמוד את הגמרא הזאת. כי באמת כל הסיפור הזה, זה מאוד מאוד לא מובן. זה סיפור תמוע מאוד מה שמובע פה. ההתחלה מאוד לא מובנת. הגמרא אומרת, אמר דוד המלך לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מפני מה אומרים אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, ולא אומרים אלוקי דוד. לא מובן בכלל מה השאלה של דוד המלך לקדוש ברוך הוא. ממתי אנחנו שומעים שצדיק בא ואומר לקדוש ברוך הוא, למה אתה לא נותן לי תוארים? תקרא לי, למה לא קוראים לי האדמו"ר האלוקי המקובל? איזה צדיק מבקש מהקדוש ברוך הוא תוארים? מה השאלה שלך? הקדוש ברוך הוא אמר אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוהי יעקב, מה אתה רוצה? אתה רוצה גם תוארים? אז הקדוש ברוך הוא קובע תוארים, שלא שמענו על שום צדיק שבקש יקראו עליו הרב המקובל האלוקי או האדמור הגדול או אמר הדעתרא הכי גדול בעולם. איפה שמענו כזה דבר? שום צדיק לא מבקש את זה. הקדוש ברוך הוא נותן תוארים, אז הוא נותן, אבל צדיק בא ומבקש תוארים? לכאורה זה גאווה גדולה מאוד. זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אומרים חז"ל, ודוד ודאי ידע את זה, אין הקדוש ברוך הוא מייחד שמו על הצדיקים בעודם בחיים. מדוע? מכיוון שתמיד אדם יכול לטעות. לכן אף פעם הקדוש ברוך הוא לא אומר אלוקי הצדיק כל עוד הוא בחיים. רק אחרי פטירתו אומרים את זה. והאבות נפטרו, לכן אומרים אלוקי אברהם, יצחק ויעקב. איך אתה מבקש שבחייך כבר יקראו, יגידו אלוקי דוד? זה מאוד קשה, שהדברים האלה. לכן צריך להבין את עומק דברי דוד המלך. כי הדברים הם מאוד עמוקים. לכן כתוב במפרשים שדוד המלך הוא נקרא אביהם של כל בעלי רוח הקודש. ודוד המלך ידע ברוח הקודש אמיתי, הוא ידע בהשגה ובידיעה אמיתית. דוד המלך ידע שהוא מיועד להיות, זה נקרא רגל רביעית של המרכבה, זה נקרא תיקון המלכות. יש כזה דבר שנקרא כיסא הכבוד או המרכבה, זה הכל מושגים רוחניים, שכל תיקון העולם הוא תלוי בעצם באברהם, יצחק ויעקב ודוד. זה נקרא המרכבה השלמה. לכל אחד מהצדיקים האלה, ארבעת הצדיקים האלה, היה תפקיד מיוחד. לדוד המלך הוא ידע בהשגה אמיתית וברוח הקודש האמיתי, שהוא צריך להיות הרגל הרביעית של המרכבה. הוא צריך לתקן את מידת המלכות. ומה השאלתו, מה שהוא שאל את הקדוש ברוך הוא אמר, למה לא אומרים אלוקי דוד? הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, מה חסר בי? מה חסר בעבודה שלי? מה אני צריך לעשות
כדי לתקן את הרגל הרביעית של המרכבה, ויגידו אלוקי דוד, בזה העולם יבוא לתיקון שלו. כי כל תיקון העולם זה הרגל הרביעית של המרכבה, שזה בחינת מלכות המשיח. לכן משיח בן דוד, הוא יתקן את העולם. לכן דוד המלך שאל, מה חסר בי? איזה חסרון יש בי? מהי מידתו של דוד המלך שהוא צריך לתקן? נסביר את זה קצת, כי זה נקודות עמוקות. לכל אדם יש עבודה בעולם הזה. אברהם אבינו, הוא תיקן את מידת החסד. מה זה נקרא מידת החסד? שאדם לא חושב על עצמו, רק חושב איך אני נותן לאחרים. זה חסד. חסד שאדם מבטל את המחשבה העצמית, ואז מתגלה בתוך האדם יותר ויותר המחשבה והרצון רק לתת לאחרים. זה נקרא מידת החסד. זה אברהם אבינו תיקן. יצחק תיקן את מידת הגבורה. מהי מידת הגבורה? להשתמש בכוחות הגבורה שיש בנו, להשתמש בזה לכבוד השם. יצחק היה הצדיק שהשתמש בזה בשלמות הכי גדולה. ומה זה נקרא להשתמש בגבורה לכבוד השם? בבחינה שכתוב בפרקי אבות. איזהו הגיבור הכובש את יצרו. יצחק לא לקח את הגבורה שלה לשום דבר בעולם הזה, אלא לקח את זה אך ורק למלחמות הרוחניות. קודם כל זיכך את עצמו בכל מכל, ואחר כך הוא השתמש בזה כדי להאיר לעולם. אבל לכן יצחק תיקן את מידת הגבורה. יעקב תיקן את המידה הממוצעת, שזה נקרא מידת התפארת. מה זה התפארת? התפארת, יש כמה פירושים למידת התפארת. אחד הפירושים זה מידת האמת. מה זה מידת האמת? שאדם אמיתי עם עצמו בכל דבר ודבר, הוא בוחן את עצמו. באמת כיוונתי לשם שמיים, האם עכשיו שדיברתי מה שדיברתי או עשיתי מה שעשיתי, למה עשיתי זה? עשיתי זה מתוך נגיעות, מתוך אינטרסים שלי, או שבאמת עשיתי פה דבר שאמרתי שאני עושה, עכשיו אני רוצה להיות ראש ממשלה כדי לעזור לעם ישראל. יעקב היה שואל, אחרי שהוא היה אומר כזה דיבור, יעקב אבינו ישר הולך לעשות התבודדות. רגע, למה אמרתי שאני רוצה להיות ראש ממשלה? בגלל שאני באמת רוצה לעזור לעם ישראל? או בגלל שבעצם זה כבוד, זה נחמד להיות ראש ממשלה. אני הופיע הרבה בטלוויזיה. אז השאלה, זה מידת האמת. מידת האמת זה שאדם בודק את עצמו, למה אני עושה את מה שאני עושה? לכן זה העמידה השלמה. כי זה מה שהדרך הזאת מביאה את האדם לשלמות. שאדם כל הזמן בודק את עצמו. זה, בתהילים זה כתוב, ואין ברוחו רמייה. מה הכוונה בין רוחו רמייה? רוחו זה מידת התפארת. אין במידת התפארת רמייה. זאת אומרת שאדם כל הזמן בעיה, יעקב אבינו כל ימי חייו, היה בודק את עצמו. האם מה שעשיתי, מה שאמרתי, מה שחשבתי, באמת כיוונתי לאמת, או שזה היה איזה זיוף? כי יש זיוף בתוכנו, היצרה, כל מה רוצה לזייף. אז הרבנו אומר שאפילו כל תנועה שאדם עושה, יש בזה חן של שקר, אדם רוצה לעשות רושם, רוצה להרשים את האחרים. אז זה מידת התפארת, מידת האמת של יעקב אבינו. אז אברהם, יצחק ויעקב תקנו בשלמות. אברהם את החסד, יצחק את הגבורה, יעקב את התפארת. נשארה עוד מידה אחת לתקן, וכל העולם, וכל הבריאה עומדת על המידה הזאת, שנקרא מידת המלכות. וזה הנשמה שצריכה לתקן את מידת המלכות, זה דוד המלך. מהי מידת המלכות? מה זה נקרא מידת המלכות? מידת המלכות הכוונה שאדם מקבל מלכות שמיים. מה זאת אומרת מקבל את מלכות שמיים? בחיצוניות זה שאדם עושה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה. זה נקרא בחינה חיצונית של מידת המלכות. אבל יש פנימיות למידת המלכות. הפנימיות של מידת המלכות זה העבודה של צדיקים מאוד גדולים, זה להשיג ולהכיר ולראות בלב שלם שאין לי שום כוח ושום מציאות ושום כישרון מצד עצמי. ומה שיש לי זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לי. זה נקרא שלמות מידת המלכות. זה לכן המלכות נקראת דלת לה מגרמש, אין לה מעצמה. כוונה זה השגה, זה הבנה של האדם שבעצם כל מה שיש לי, זה לא, אם אדם הוא מאוד חכם, הוא מאוד כישרוני, הוא אומר לא, אני לא כישרוני, הוא רוצה להיות בענבה, עובד על הענבה, הוא אומר לא, אני לא חכם. מה זאת אומרת? אתה כן חכם. מה זאת אומרת? מה תגיד לא חכם? אתה חכם. משה רבנו קיבל את כל התורה ב-40 יום בהר סיני, מה הוא יגיד? אני לא יודע את התורה. הענבה שלו שהוא לא יודע את התורה. לכן, משה רבנו יודע שהוא קיבל את כל התורה, והוא צריך למסור את כל התורה לעם ישראל. מה העבודה? העבודה של הביטול זה לדעת כל מה שיש לי זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לי. זה נקרא תיקון מידת המלכות. אבל במדרגה הגבוהה שזה לדעת אפילו כחוט השערה. אני לא יכול לעשות שום דבר
בלי עשיית הדשמיה, בלי הסיוע של הקדוש ברוך הוא. וככל שהאדם יותר מצד המלכות, ויש לו שורש יותר גבוה, הוא צריך לתקן את זה יותר ויותר בשלמות, ודוד המלך שהוא שורש המידה הזאת, הוא בעצם הנשמה שצריכה לתקן את זה בשלמות, אפילו כחוט השערה של מחשבה, יש לי כוח לעשות משהו, זה פגם אצל דוד המלך. אצל בני אדם אחרים לא, אבל אצל דוד המלך כן. למה? כי כל הבירור שלך זה להשיג ולהכיר עד כמה אתה לא יכול לעשות שום דבר בלי עשיית הדשמה של הקדוש ברוך הוא. אז לכן הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, אמר לקדוש ברוך הוא, מה אני צריך לעשות? למה לא אומרים אלוקי דוד? מה אני עדיין צריך לתקן כדי שיגידו אלוקי דוד? מיד הקדוש ברוך הוא ימיד אותו בניסיון. מה היה הניסיון? הוא אמר לו, עוד לא עמדת בניסיונות. זה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, עדיין לא עמדת בניסיונות, זה עצמו היה הניסיון של דוד המלך. מדוע? כיוון שאם דוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, בחנני השם ונסני, תנסה אותי, מה הוא אמר לו? אמר לו, בעצם תעמיד אותי בניסיון. ברגע שהוא אמר לו, תעמיד אותי בניסיון, בזה פגם דוד המלך. זה היה הפגם של דוד המלך. ברגע שהוא אמר לשם, בחנני השם ונסני. מדוע זה פגם? כי העבודה שלך, וכל העניין שלך זה להשיג ולהכיר בשלמות שאתה לא יכול לעשות שום דבר בלי הקדוש ברוך הוא. ואתה אומר לקדוש ברוך הוא, תעמיד אותי בניסיון, אתה עושה פה פירוד. יש פה בחינה של פירוד בינך לבין הקדוש ברוך הוא. אילו דוד המלך היה אומר באותו רגע לקדוש ברוך הוא, שהוא אמר לו, עוד לא עמדת בניסיונות, אם באותו רגע דוד המלך היה אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעמוד בניסיונות, כי אני לא יכול להסתדר בלעדיך אפילו לא... כמיליונית השנייה אני לא יכול להסתדר בלעדיך. אילו היה אומר את המילים האלה, מיד הוא היה אומר אתה אלוקי דוד. היה אומר לו, עכשיו אפשר להגיד אלוקי דוד. בזה שדוד המלך אמר, בחנני השם ונסני, זה עומק הדבר. זה חסרון במדרגה ובעבודה של דוד המלך. יש פה בדקות גדולה מאוד, שרבנו אומר, בתורה עין ב', זה מה שרבנו אומר, שזה היה פגם בדקות. הפגם בדקות היה שהוא עשה פירוד, פירוט קל שבקלים בינו לבין הקדוש ברוך הוא. בזה שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, תעמיד אותי בניסיון. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה רוצה שאני אעמיד אותך בניסיון? אז בוא תראה מה קורה בניסיונות. ברגע שאתה עומד בניסיונות, אתה לא תעמוד בשום ניסיון. למה אתה לא תעמוד בשום ניסיון? כי אם אתה תעמוד בניסיון, זה יהיה פגם גדול. למה זה יהיה פגם גדול? כי כל העבודה שלך זה להכיר שאתה לא עושה שום דבר ואין לך שום מציאות בלי עשיית הדשמיה של הקדוש ברוך הוא. ואם אתה תעמוד בניסיונות, ברגע שאתה תעמוד בניסיונות, לא יהיה תיקון מזה, יהיה פירוד מזה. כי אתה תרגיש, הנה אני עומד בניסיונות. זה בחינה של פירוד בין דוד לקדוש ברוך הוא. לכן היה צריך דוד המלך כדי לברר את ה... זה מה שרבנו אומר, שזה היה פגם קל דק שבדקים, שהוא לא ברר את הבירורים של המלאך הקדוש, השורש הגבורות העליונות, זה היה לברר בדקות גדולה מאוד את הנקודה הזאת, שברגע שאמרת לקדוש ברוך הוא תנסה אותי, זה פירוד. אתה עכשיו הולך לתקן את מידת המלכות. כתוב בזוהר הקדוש שמידת המלכות נקרא המידה השביעית. יש חסד גבורה, תפארת נצח עוד יסוד, מלכות זה המידה השביעית, המידת המלכות. אמר לו, לך תתקן את בת שבע. בבת שבע תתקן את מידת המלכות. ומה התיקון? על ידי כישלון. הכישלון, מה הכישלון לימד את דוד המלך? הכישלון לימד את דוד המלך שגם אפילו בדבר הקל שבקלים, אתה לא יכול לעשות שום דבר אם אני לא מחזיק אותך. ברגע שהוא נכשל בבת שבע, הוא בעצם תיקן את מידת המלכות. הכישלון, זהו התיקון של הדבר. מדוע? כי הכישלון הוא יכול לפעול תיקון גדול מאוד, ודוד המלך זכה להיות מלך המשיח, מלכה משיחה, בזכות הכישלון הזה. נסביר קצת למה כישלון זה סוד המלך המשיח. דווקא הכישלון זה מלך המשיח. מדוע? מכיוון שידוע שכל העבודה שלנו זה לתקן את חטא אדם הראשון, חטא עץ הדעת טוב ורע. ובחטא עץ הדעת טוב ורע, כל היצר הרע נכנס לכל נשמות ישראל עד שיבוא משיח צדקנו ויגאל אותנו מזה. יש לנו עבודה גדולה. העבודה יש בה הרבה בחינות. אבל בכלליות העבודה של לתקן את היצר הרע מתחלקת לשניים. יש את החלק התחתון, יש את החלק העליון. החלק התחתון זה התאוות, זה המידות הרעות. זה המלחמה, כפשוטו שצריך להילחם כנגדם. אבל יש חלק עליון. החלק עליון זה, אומר, כתוב בספרים הקדושים, שנכנס בתוך לב הבני אדם, ההרגשה של נפרדות מהקדוש ברוך הוא. וזה מה שכתוב בפסוק, לתאווה ביקש נפרד.
יש תאווה ויש נפרד. עכשיו אנחנו כבר לא מאוחדים עם הקדוש ברוך הוא, כמו שהייתה מדרגת האדם הראשון לפני החטא. אז זה שני דברים נכנס. בכלליות זה שתי דברים. אחד זה יצר רע של תאוות, של מידות רעות. אחד זה הרגשה של נפרדות. ושתיהם צריכים תיקון. גם התאוות צריכים תיקון, המידות הרעות והתאוות, וגם הנפרדות. לתקן את התאוות ואת המידות הרעות, אפשר לתקן אותם על ידי שאדם עושה מסירות נפש. נלחם כנגד היצר רע, בזה הוא מתקן את התאוות ואת המידות הרעות. אבל לתקן את הנפרדות, שזה תחושה פנימית, זה איזה מין הרגשה פנימית בלב האדם, איך מתקנים את הדבר הזה? איך אדם יכול לתקן את נקודת הנפרדות? מה זה הנפרדות? אני נפרד, אני לא מאוחד. אין עדיין קשר שלם בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. איך את זה אפשר לתקן? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, דבר נורא. האם אדם זוכה לעשות מסירות נפש, לתקן את התאוות ואת המידות הלא טובות? עושה את זה במשך שנים, עובד על זה, משתדל בכל כוחו. יבוא שלב מסוים, שהוא רוצה לתקן את הכל, אדם רוצה לתקן את הכל. בשלב מסוים הקדוש ברוך הוא יעזור לו גם לתקן את הנפרדות. איך עוזרים לאדם לתקן את הנפרדות? הקדוש ברוך הוא מכשיל אותו במשהו. ולמה הכישלון זה תיקון הנפרדות? מכיוון שבתוך הכישלון, אבל זה קורה רק לאדם שרוצה בכל מאודו, בכל כוחו, כל הרצונות שלו זה להתקרב לקדוש ברוך הוא, והוא מסר את הנפש כנגד המידות וכנגד התאוות, אז עכשיו הוא בכל ליבו רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אומר לו, בוא אני אראה לך שאתה לא יכול להתקרב אליי. ואז הוא מכשיל אותו. וברגע שהוא נכשל, מה קורה לו? ליבו נשבר מאוד בקרבו של האדם, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מה אני אעשה? אני לא יכול בלעדיך. זה אתה לא יכול בלעדיי? אז עכשיו תיקנת את הנפרדות. על ידי שתשיג שאתה לא יכול בלעדיי, על ידי זה תשיג את תיקון הנפרדות. לכן דוד המלך אמר, אני יודע שהמידה שלי זה לתקן את הנפרדות. לתקן את התאוות והמידות הרעות זה כשהייתי צעיר. לכן ליבי חלל בקרבי. אני באתי לתקן, אני שורש כל הנשמות והצדיקים לתקן את הנפרדות. זה נקרא שהוא מרכבה למידת המלכות. את זה באתי לתקן בעולם. אז אחרי העניין של בת שבע, מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? כבהמות הייתי עמך. מתי הייתי עמך? דווקא מתוך הבהמיות. דווקא מתוך היצר הרע, שראיתי שאני לא יכול לשלוט עליו, הוא יותר חזק ממני, שאני התגברתי עליו, ניצחתי אותו, תיקנתי אותו, ופתאום ברגע אחד הוא שיגע אותי לגמרי, בלבל אותי לגמרי, וברגע אחד זרק אותי לאן שזרק אותי. מכאן למד דוד המלך, אם כך אני לא יכול להסתדר בלעדיך. אז אומר, רבי צדוק הכהן מלובלין אומר, שבדבר הזה אדם יכול לתקן את כל הפגמים עד שורש אדם הראשון ולתקן לגמרי את הנפרדות. וזה היה הסוד של דוד המלך. ובאמת הפגם של דוד המלך היה בדבר הזה, בבירור הנקודה של הנפרד, שברגע שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, תנסה אותי בתיקון התחתון, מי שאומר לקדוש ברוך הוא, תנסה אותי, זה צדיקים נוראים. אבל בתיקון העליון של הנפרדות זה כבר פגם. כי אתה נפרד, אתה לא אחד עם הקדוש ברוך הוא. אתה מרגיש שאתה יכול לעשות את העבודה. לכן, כדי להבין את זה, לך תיקשל. ולא תהיה לך זאת לפוקה, אמרה לו אביגיל, שהיה לו מקרה לפני זה, ואמרה לו, לא תהיה לך זאת לפוקה, למכשול, פוקה זה מלשון פיק ברכיים, מכשול, היא אמרה לו, זאת, הכוונה על עצמה, היא אמרה, אני לא אהיה לך למכשול, אבל תהיה מישהי שתהיה לך למכשול. ואותה אחת שהייתה לך למכשול, זה לא היה, כמו שאמרנו בהתחלה, זה לא היה עבירה, רק זה היה דבר שלא נראה כראוי, והבחינה הזאת, אבל זה לא היה עבירה שם. אבל, ומהבחינה הזאת, שדוד המלך נכשל, כביכול, או לכאורה, בדקות הזאת הוא נכשל, אנחנו רואים שבאמת היה התיקון הכי גדול בעולם. מה, מדוע? מכיוון שמדוד בבת שבע יוצא מלך המשיח. ואם זה היה באמת כישלון כפשוטו, לא היה יוצא מזה מלך המשיח. מזה שאנחנו רואים, השושלת הכי חשובה בעם ישראל, מהבנים של דוד ובת שבע, זה הצדיקים הכי גדולים בעם ישראל כל הדורות, עד מלך המשיח. לכן זה מלמד אותנו שכל העניין זה רק היה בירור של המלאך הקדוש, מה שרבנו אומר. לברר את שורש הגבורות העליונות, שורש הגבורות העליונות שדוד המלך היה צריך לברר את הדקות הזאת, את הבחינה הזאת. אבל אנחנו רואים שעם כל זה, שברגע שהוא נכשל הוא הבין את זה, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, אבל עוד יותר אתה צריך להשלים, עדיין לא מספיק. מה עוד אתה צריך להשלים? קבל על עצמך ביזיונות. תקבל על עצמך ביזיונות, ועל ידי קבלת הביזיונות, תשלים את זה בשלמות, ותוכל להיות כבר באמת מלכה משיחה. אפילו שנכשלת והבנת,
כדי להשלים את זה בשלמות השלמה ביותר, צריך לקבל ביזיונות. לכן אומר פה דוד המלך דבר נורא מאוד. אומר, קראו ולא דמו. מה זה קראו ולא דמו? אומר פה, אומרת הגמרא. דוד המלך אמר, כתוב בתהילים, קראו ולא דמו. מה זה קראו ולא דמו? אומרת הגמרא, אמר דוד המלך. היה פה, הגמרא מספרת שדוד המלך, הוא היה רבה, הוא היה מלמד, היה מגיד שיעור. הוא היה לומד, הוא היה לומד גמרא, סנדרין, מיתות בדין. גמרא אומרת את זה. אז הוא אמר, שהגיעו לפרק של מיתות בדין, שאלו אותו, בלאג, שאלו אותו, דוד, הבעל אשת איש, מה דינו? אמר להם דוד המלך, ומה, למה שאלו את זה אותו כך? רצו לרמוז לו, אתה זוכר שיש לך שרח עבירה באשת איש. אמר להם דוד המלך, הבעל אשת איש דינו בחנק, ויש לו חלק לעולם הבא. המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. הוא ידע לענות להם דוד המלך. אז אומר דוד המלך על זה, קראו ולא דמו. מה הכוונה קראו ולא דמו? אמר דוד המלך, לפני הקדוש ברוך הוא, גלוי וידוע לפניך, שאם יקראו את הגוף שלי, לא ימצאו טיפת דם אחת מרוב הביזיונות שקיבלתי. אומר דוד המלך, אין לי דמים בגוף מרוב הביזיונות. כל ימי חייו היו מבזים אותו על הנקודה הזאת. מי זה? בן של מואביה, זה לא סתם, זה לא סתם הוא בעייתי כזה. תראה מאיפה הוא בא. בהתחלה הוא ספק ממזר, לאחר מכן הוא ספק מותר לבוא בקהל, אחרי זה ספק בעל אשת איש. כל החיים שלו הוא רק עובר ביזיונות אינסופיים. מדוע? כי הביזיונות השלימו את הבחינה הזאת של מידת המלכות. מידת המלכות, אמרנו, הבחינה הראשונה זה, אתה תראה, שבשום דבר אתה לא יכול בלי הקדוש ברוך הוא. אבל כדי להגיע לשלמות הכי גדולה, אתה צריך לעבור את הביזיונות. על ידי הביזיונות אתה תגיע, לבחינה הזאת. לבחינה של, שנקראת מלכה משיחה. ובאמת, הבן אומר, בלשון הזאת, אומר, ובאמת, זה היה טעות דקה מאוד, במקום מאוד גדול, מאוד דק, מאוד רוחני. ואנחנו צריכים להבין, כל מה שמדברים בעולם, דוד, בת שבע, שטויות והבלים. זה בכלל זה לא מתקרב אפילו לפירוש האמיתי של הדברים. דוד המלך זה שורש הגאולה של העולם. זה האור, הזוהר הקדוש אומר, דוד המלך זה הלב של כל העולם, של כל עם ישראל ושל כל הבריאה. מי היה גדול כמו דוד המלך? אלא כל הכישלון שלו היה בגלל הדקות הזאת שהוא היה צריך לברך את מידת המלכות. אומר, כתוב בספר לשם שבוע בהחלמה, כתוב את זה גם בספר של רבי צדוק, כתוב את זה גם במאור ושמש. בכמה ספרים כתוב היסוד הזה. ושלא נחשוב לרגע שדוד לא יכל לברר את הנקודה הזאת. דוד המלך יכל לברר את המידה הזאת. הוא יכל להגיד, מצד המדרגה וההשגה שלו, דוד המלך אחד להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעמוד בניסיונות. ברגע שהוא אמר לו, אתה עוד לא עמדת בניסיונות, דוד מצד עצמו, היה לו את ההשגה ואת המדרגה להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעמוד בניסיונות, והיה יכול לתקן את הכל. אז למה הוא טעה? אומר, המאור בשמש דבר נורא מאוד. אומר, כי הקדוש ברוך הוא שם את זה בפיו, שיקשל. וזה נקרא נורא עלילה על בני אדם. כי הקדוש ברוך הוא לא רצה שדוד יתקן עוד את הכל. הוא אמר, עוד לא הגיע הזמן. דוד, אתה באמת יכול לתקן את הכל. אתה באמת יכול לתקן את הכל. אבל עוד לא הגיע הזמן, לכן אני לא אתן לך שתתקן את הכל. אומר, המאור בשמש, ורגע, אבל אם דוד יכול לתקן את הכל, אז למה הקדוש ברוך הוא לא נותן לו? אומר, דבר נורא, בפרשת וישב. בפירוש על התורה בפרשת וישב, אומר, היו כמה צדיקים שהיו יכולים לתקן כבר את כל העולם, וברגע שהם עמדו לפני התיקון, מיד הקדוש ברוך הוא התאה אותם, גרם להם לטעות כדי שלא יתקנו את כל העולם. וכל זה למה? מכיוון שחפץ הקדוש ברוך הוא שיבואו כל הדורות, עד הדור שלנו, ולכל אדם ואדם יהיה ניסיון ויהיה בחירה ויהיה עבודה בעולם הזה, כדי לזכות אותנו גם כן שיהיה לנו חלק בבניין הגאולה. לכן הקדוש ברוך הוא לא נתן לאף צדיק באמת לתקן את העולם. לא שהם לא היו ראויים, באמת דוד המלך היה ראוי. ומה שכתוב פה שהיה לו טעות דקה שבדקות, זה הקדוש ברוך הוא הפיל אותו בטעות הזאת. כדי שלא יתקן את העולם, וזה נקרא, לשם כותב, נורא עלילה על בני אדם. שהקדוש ברוך הוא לא רוצה. לכן כל עיכוב הגאולה, זה לא בגלל שאין צדיקים שיכולים להביא את הגאולה. כבר היו כמה וכמה צדיקים שהיו יכולים להביא את הגאולה. וכל פעם שהם רוצים להביא את הגאולה, הקדוש ברוך הוא מבלבל אותם. עושה שם איזה בלבול ומונע אותם מלהביא את הגאולה, כי חפץ הקדוש ברוך הוא שכל נשמה ונשמה, עד סוף כל הדורות, כל הנשמות ישראל יבואו לעולם, יעברו את הניסיונות שלהם, את הקשיים שלהם, כדי שלכל אחד יהיה את החלק שלו בבניין הגאולה. ואם יש יהודי אחד
שהוא יכול לעשות עבודה בעולם הזה, וכל העולם מוכן לגאולה, הקדוש ברוך הוא לא ייתן למשיח להתגלות. כי הוא רוצה שכל הנשמות, לכן אנחנו צריכים להתפלל, שהקדוש ברוך הוא יזכה את כל נשמות ישראל, להתקרב אליו ולעבוד אותו. כי כל עוד יש אפשרות שיהודי יעבוד אותו, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לגאולה לקרות. ואז את כל זה כותב המאור בשמש, והלשם שבו והחלמה. אז זה הבחינה השנייה, מה שראינו בתורה עין ב', שרבנו אומר, תיקון הגבורות בשורשם העליון. התיקון הראשון, להיות כולו טוב, בלי שום הקפדה, בלי שום כעס בלב. והתיקון השני זה, לתקן את הבחינה שנקראת הנפרדות, לתקן את הנפרדות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, לתקן את הבחינה הזאת, וזה אי אפשר, כמו שאמרנו, אלא על ידי שאדם נכשל ועל ידי ביזיונות. הלימוד לגבינו לדבר הזה, ודאי שאנחנו לא דוד המלך, ואנחנו לא עוברים כאלה בירורים כל כך גבוהים, כל כך עליונים, אבל לכל אדם לפי בחינתו צריך לדעת, יש לכל אחד לפי בחינתו את הכישלונות שלו ואת הביזיונות שלו. ואומנם זה לא קל לקבל ביזיונות באהבה, זה לא רק שזה לא קל, זה הדבר הכי קשה בעולם. היום הזדמן לידי חברת של צדיק שנפטר לפני שנתיים, הרב ליבוביץ' מבני ברק. ככה צדיקים אמרו, לא זכינו להכיר אותו, אבל הצדיקים אומרים שהיה ראש על המדבב צדיקים. אז הוא כתב שם כמה נקודות. הנקודה האחרונה שהוא כותב, אומר, אם אדם היה יודע איזה תועלת יש לו מביזיונות, מקבלת ביזיונות, היה הולך לגמחים ולבנק, היה עושה הלוואה, ככה הוא כותב שם, היה מלווה כסף כדי לתת לאנשים שיבזו אותו. בדור שלנו, ברור השם, אנחנו לא צריכים לעשות הלוואות, זה מזומן, ברור השם, זה מזומן בחינם. על כל פנים, צריך לדעת, מיד את הכישלון להפוך לנקודה טובה, להתחזקות, לא ליפול בדעתנו, שזה היה הסוד של דוד המלך, שהפך את זה, כמו שאמרנו קודם, לבדיחה, את הכישלון הפך לבדיחה, וזה נקודה אחת, והנקודה השנייה זה, הקבלת ביזיונות באהבה. כשאנחנו אומרים קבלת ביזיונות באהבה, אנחנו מתכוונים להגיד שעל כל 10 ביזיונות, מי ששותק פעם, על כל 10 ביזיונות פעם אחת, שאם מישהו מכיר כזה בן אדם, שיגיד לנו, אנחנו באים נותנים לו פדיון. קוויטלך צריך לתת לו. מי ששותק פעם אחת על כל 10 פעמים, צריך לתת לו קוויטלך בדור שלנו. זה מהצדיקים של הדור. הבחינה הזאת, זה מה שרבן אומר, שזה העיקר של התיקון, בן אומר, עיקר תיקון העולם, ותיקון היצר רע זה הבחינה הזאת. יהיה רצון שנזכה לזה. אנחנו רוצים להגיד משהו, באמת, ברוך השם, רוצים לספר הרבה בזכות הציבור פה שעוזר הרבה בהפצה ובהוראות קבע. אנחנו רק רוצים לספר שברוך השם, בתקופה האחרונה, יש ביקוש מאוד גדול לדיסקים, לספרים, אנחנו משתדלים לשלוח את זה לכל העולם. לכן כל מי שיכול לעזור בזה, או לקחת דיסקים להפצה, או ספרים, או בהוראות קבע, תבוא עליו ברכה, זה ממש השתתפות ביחד בפעולה רוחנית עצומה. אני רוצה לספר, לפני שבוע וחצי, שבועיים, יום, שבוע וחצי, היינו בבית סוהר, בבאר שבע, בכלא בבאר שבע, אז התחלנו להגיד שיחה. רוצה להגיד לכם, היה מאוד קשה להגיד שיחה, אתם יודעים למה? הכל הם ידעו שמה. אמרתי לה, תגידו, מאיפה אתם יודעים? בואו אתם תגידו שיחה, אני אבוא לשמוע. אתם אומרים לי פה דברים שאני לא יודע, הם אומרים לי ששמענו את זה בדיסק הזה וזה, בדיסק הזה וזה. אז הם הזכירו לי, הם יותר בקיאים מאיתנו בדיסקים. אחר כך הם התלוננו, לפני כמה חודשים, הם התלוננו, הם אמרו, מה, רק לשמוע, אנחנו רוצים גם לראות. עשו להם דיסקים של צפייה, מיוחדים לבתי סוהר. וזה רק ממש חלק קטן מכל הפעילות, לכן כל מי שיכול לעזור, זה ממש השתתפות בפעילות שרק ברוך השם אנחנו הולכים ומחזקים אותה ומגבירים אותה. אפשר לקחת את זה על ידי שלוקחים דיסקים להפצה, ספרים, הוראות קבע, זה עוזר מאוד מאוד. תבואו על כולם הברכה.